בן וינון בקיצור בחסות גו מבית הכשרה חברה לביטוח בעם המעניקה עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב גו כוכבית 8811 כפוף לתנאי החברה והפוליסה בן וינון בקיצור הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום בקיצור בקיצור. בוקר טוב. בוקר טוב, סרי. אנחנו פותחים את הבוקר הזה באמת עם הודעה ש... תקופה מאוד. הוגעת לכל אחד מאיתנו, אדם, זמר אדם, או בשמוע, כמו שכתוב בתעודת זהות, חיים כהן, נפטר הבוקר, המרכז הרפואי איכילוב, מודיע בצער על פטירתו של הזמר והשחקן האדם לאחר מאבק ממושך מחלת הסרטן. אדם בן 64, אותיר מילים אחרונות, אותם ביקש לפרסם לאחר לכתו, ואלה מובאות כאן לבקשת קרוביו. אם אתם קוראים את המילים האלה, סימן שאני כבר בעולם שכולו טוב, ככה אומרים, עוד לא יכול להמליץ. רוצה להודות על המסע המופלא והבלתי יאמן בחיים האלה. עשיתי המון, הייתי טוטלי. הלכתי עד הקצה בכל דבר, באהבה, בחברות, ביצירה. נשארו לי כמה חלומות לא סגורים, אבל לא המון. תודה על האהבה. תודה על כל אדם שפגשתי או השפעתי בצורה זו או אחרת. תודה על החיים. אם לא הצלחתי לסייע מלמטה בעניין השבת החטופים, אנסה לפעול מלמעלה. תהיו טובים, אוהב. ואני רוצה להשמיע קטע מהופעה האחרונה של אדם, לפני כחודש. הוא שר שם שיר שכתב לו יואב גיני, אחרי שעמוד, בוא נשמע קטע מההופעה, מהשיר. אחרי שימות יקיעו אישית זרים עם זרים וישירו שירים אחרי שימות תשטוף הרחילות את הבור הטרי הפקדים טוב די לא אני עוד חי הלו לא הרבה זמן אבל זה לא סוט. אז אמר אדם, באמת, אני זיכרון אישי אחד, אני חושב שזה היה באמצע שנות ה-80, הייתי אז עורך ברשת שוקן, ובתקופה ההיא היו כל מיני מלכות יופי, תחרות מלכות יופי. וארגנו תחרות מלכת יופי גדולה של כל אזור הדרום, הוזמנתי אז להיות שופט כאחד מכמה שופטים, אתה יודע, באותם תחרויות, זה היה הרבה לפני שנולדת לדעתי. ואז אמר אדם, באמת, שהיה אז בסיאו, הגיע להופעה. שמע, אני לא זוכר בחיים שראיתי דבר כזה. הוא היה פופולרי ברמות, בעיקר אצל נערות בגיל העשרה. שמע, מה שהם עשו שם זה גבל בסכנת חיים. הם הסתערו שם, אני אומר לך, מאות בחורות צעירות הסתערו שם לעבר הבמה. הסדרנים שהמאבטחים לא הצליחו, הם ממש, זה היה מדהים, זה היה מדהים. הוא היה חתיך ושר עם הבנדנה, עם הבנדנה על היד, איזה סימן, זה באמת היה, אני לא זוכר גילוי עדה כאלה לזמר, הרצה מטורפת. ובוא אני רוצה להשמיע, נשמיע שיר שלו, את השיר מצטער. את ניצבת כמסומרת ופנייך האומות כשדרכתי ללא צורך על מקום רגיש מאוד והרגשתי את הדופק שמכאיב לך ברקה וליבי יצא אלייך כשאיבדתי שמיטה וככל שהתכווצת התעקשתי להמשיך ונסחפתי והוספתי
וידעתי לא צריך ורציתי להגיד לך די כבר זה מחוק אבל פיניתק ממני כמו פושע מן החוק לא יכולתי להקשיב לך לא הייתי מסוגל לא שמעתי מה אמר לי מה אמר לי בכלל כבר הייתה דממה מוחלטת ודאגתי לך כל כך במקום שאת נמצאת תנסי רק לתאר איך אני עכשיו אומר לך מצטער כן מצטער מה, זה, איך אומרים הקלישאות? זה פסקול של תקופה. זה גורם לך השירים האלה, קודם כל יש בו, ישר זה גורם לי לדבר במושגים של פעם. תראה איזה גרוב, איזה גרוב יש בדבר, איזה מגניב זה היה. כן, נכון. הוא ברנש, זה חתיכת קונץ, כל ה... זה אשכרה תקופה מאדימה, שהיה מאוד לגיטימי, גם לשים את הבנדנות האלה, וזה נורא כיף. אדם, מעבר לזה, מה שמתחיל עכשיו בעיקר לצוץ בטוויטר, זה איזה מן שהוא היה. כל אחד פתאום מעלה איזושהי התכתבות, שהוא שלח לו איזה מחמאה, שלח לו איזה... אגב, הוא היה חולה אקטואליה. באמת? לא. אני מודה שלא הכרתי. בוא, אני גדלתי בבני ברק. מעריץ גדול של התוכנית, ושר האורך מספר שהיה מפציץ כאן בהודעות, בתוכנית של בן וינון, עם המון המון הערות. בקיצור, היה ממש פריק של אקטואליה. את מי, דרך אגב, באיזה צד הוא היה, של בן וינון? אני אשאל את שר, אני אשאל את בן וינון לאחר התוכנית. מעניין. שמע, הוא במעבר אחד. לא, הוא לא זוהה פוליטית, נכון? לא, לא זה זיהוי פוליטי? לא. שלא הכרתי? לא זוהה. מעניין, זה מאחרוני הדינוזאורים היום, שיש זמרים שאתה לא יודע מה... מה עמדתם הפוליטיים? לא, אתה יודע איך המצגל היה נוהג להגיד, אם אתה לא יודע מה דעתו, הוא ימני. אז הוא ימני. דרך אגב, המצגל צודק בעניין הזה בכל מילה. בוא נגיד שאיש רוח או זמר שמאלני, אתה בהחלט יודע. כן. אתה יודע, אורנה בנה, יוסי מרשק, אתה בהחלט יודע ואתה שומע אותה מיטב, הימנים תמיד איכשהו מתחבאים, ואז הם מתחילים לטשטש את זה, אתה יודע, בדיוק אני זוכר איך היה כתבה עם אופן 60, חני נחמיאס, איך היא ישבה שם וכל כך התנצלה שהיא מתפקחת אחרי השביעי באוקטובר, איך היא כאילו הייתה ומגמגמת. היו הרבה סוגי התפקחויות לאחר השביעי באוקטובר. כן, אבל הפואנטה שהאומנים הימניים מתחבאים עדיין, תנסה פעם להוציא מחנן בן ארי מה העמדה הפוליטית שלו. בחיים לא תצליח. ואני, יש לי איזושהי תחושה שבו נגיד, הוא לא מראשי שלום עכשיו. לא יודע, אבל אני לא... ממש קשה לדעת. למה? כי הוא דוס, כי הוא ימני, נכון? אבל הוא לא יגיד אף פעם. תראה איך הימניים, אתה יודע, זה בדיוק מתחבר לי למה שקרה השבוע עם יולי אדלשטיין. לא תכננתי לדבר על זה עכשיו, אבל פתחנו את זה בשנייה. יולי אדלשטיין עם המושגים האלה של הסכמה ברחבה. עזוב את זה שדיברתי איתו, ואני מבין שהוא לא התכוון לתת אופוזיציה, לתת כוח לאופוזיציה, אבל כולם כבר נדלקו על הסיפור הזה של הסכמה רחבה. למה? כי הסכמה רחבה זה כאילו דבר שרק אצל הימנים כאילו הם מבקשים אותו מהשמאל. כאילו השמאל אף פעם לא יבקש הסכמה רחבה מהימנים. כמה היו הזדמנויות לשמאל לבקש שבכלל לא היו בשלטון ב-200 שנים האחרונות? לא יודע, בוא נגיד שכשאתה עושה אקטים של שמאל... בוא נחכה שהם יגיעו לשלטון, אני לא חושב שהם יגיעו, אבל בוא נחכה... אני דווקא חושב שהם יגיעו, זה לא יהיה שמאל הארדקור. ועדיין, אני לא חושב שהם יגיעו. ובנט, זה לא ממש שמאל. לא משנה, אבל בערכים, אתה יודע, של בין שמרנות לבין ליברליות, לא שוכנות ליברליות, זה ביבי או לא ביבי. סתם, סמוטריץ' אומר עכשיו משהו מאוד מאוד יפה. הוא אמר בישיבת סיעה לפני איזה שבוע, שבועיים, הוא אמר, אתם צודקים, העניין הזה של
הגיוס, זה אירוע מאוד מאוד משמעותי, זה מאוד חשוב. אני קורא להתכנס לבית הנשיא, כמו שעשו עם הרפורמה המשפטית. בוא נתכנס לבית הנשיא כולנו ונדבר על זה. בוא נגיד מילה, אז בוא נגיד... זה כאילו רק שהימין רוצה לקדם רפורמה משפטית, צריך להתכנס לבית הנשיא ולבקש את אישור השמאל. כשהימנים רוצים ממש, זה צריך אישור של השמאל. כשהשמאל צריך, כשהשמאל רוצה לקדם משהו, אני לא יהיה מופתע עם הממשלה הבאה, פתאום ייעלם המושג הזה של הסכמה רחבה. בוא נגיד מילה לסמוטריץ'. סמוטריץ' בסקר שפורסם השבוע בחדשות 12, התרסק ל2%, הרבה הרבה מתחת לאחוז החסימה. אמרתי לך את זה ואני חוזר ואומר, אני חושב שחלק גדול מההתרסקות שלו זה העמדות המעומעמות, כפי שהצגת עכשיו. בוא נלך לבית הנשיא, בוא נחזור מבית הנשיא. זה לא מעומם, זה דחקה על השמאל. נגד, לא, אז אני אומר נגד. זה דחקה על ימין, על ימין רופס ומתרפס, כמו שיש ימין היום. כן, אבל שעל כל דבר הוא מבקש אישור מהשמאל. שגלן מבקש אישור לגיוס, שיולי אדלשטיין צריך את אישור האופוזיציה. אבל סמוטריץ' דווקא כמי שאמור לייצג את הציבור הדתי-לאומי, שכמו שאתה מספר לי בבתי הכנסת שאתה מצובב במה לא, אבל זה חד משמעית, זה בעניין של הגיוס. יש זעם גדול מאוד על סמוטריץ', אדיר, על זה שהוא לא מייצג את הסנטימנט של הציבור הדתי לאומי שרוצה את החרדים בצבא. תכף אורית סטרוק תהיה איתנו, עשה אורית סטרוק תהיה איתנו, אנחנו נדבר איתם בדיוק על הדבר הזה. לדעתי, הוא משלם על זה כבר. זה חלק גדול מזה שהוא משלם על זה, מתרסק בסקרים, כי הציבור שלו בטירוף על זה שהוא לא אומר עמדה נחרצת בעניין גיוס חרדים, אלא כמו שאתה אומר, מאמן, נלך לבית הנשיא, נגיע, נחזור, נעשה הסכמה כזאת, אמר לי אדם. אמר לי אדם שאני מאוד מעריך השבוע, וורט מאוד יפה, הוא אמר, חרדים לא זיהו שבפעם הראשונה בהיסטוריה, אחרי 75 שנה, האירוע של גיוס החרדים הפך להיות מפוליטי למהותי. זאת אומרת, בפעם הראשונה זה לא קמפיין בחירות, זה לא קואליציה אופוזיציה, מאז 7 באוקטובר זה הפעם, עד היום התנהגו לסיפור גיוס החרדים כאיזשהו, באמת איזשהו ויכוח פוליטי. פתאום בא 7 באוקטובר, הצבא צועק לחיילים, אנחנו רואים את מצבת ההרוגים, אנחנו רואים בדיוק מאיפה הם באים, אנחנו רואים בדיוק מאיפה הם לא באים, וזה הפך לדיון מהותי. עכשיו, החקים החרדים, היה להם פנינה של זהב. תחשוב, אני חושב על דבר כזה, אריה דרי, גפני וגולדקנופ עושים מסיבת עיתונאים בנובמבר, ואומרים, ובדיוק מתחיל הגל הזה, אתה יודע, של ינקי דרי, יקי אדם כיינקי דרי. שבוע עם צבא, מה זה גל? רגע, רגע, שנייה. התחפשו לחיילים לשבוע, אבל התחיל, אני כבר אז אמרתי שזה לא, זה לא שעכשיו מתחילים המונים חרדים להתגייס, לא חשוב, אבל הכוונה הייתה יפה, זאת אומרת, הם כבר לבשו מדים, כבר אמרו, ואתה אמרת, זה פתח פתח. ואני אמרתי, שים דרי, גפני, גולדקנופ, עושים מסיבת עיתונאים, אומרים, חבר'ה, בחורי הישיבות מאוד חשובים, אבל קרה פה משהו, ועכשיו אנחנו קוראים לכל מי שלא מתגייס, לכל מי שלא לומד, לעמוד ולבוא ולזה. במקום זה מה קיבלת? רגע, עכשיו במקום זה, הלכנו עוד פעם לטקסטים של 6 באוקטובר, שזה רדיפה פוליטית. לא, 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 יותר מזה, בוא אני אגיד לך. הסתובב למשל אישי כהן באולפנים מיד לאחר השביעי באוקטובר וסיפר שהדעה הרווחת היא שמי שלא לומד צריך להתגייס, ואז התחיל ככה, התחיל מכתב הרבנים של ש"ס, לכאורה מפלגה יותר סובלנית וליברלית ופתוחה, ולמעלה מחצי מהמצביעים שלה הם העם שבשדה, כמו שהם קוראים לזה, אנשי פריפריה, ממש לא חרדים, מסורתיים, גם חילונים. אז יצא מכתב רבנים של הרבנים הבכירים בש"ס, שבו הם אומרים, גם מי שלא לומד אסור לו להתגייס לצבא. וזה עבר לאמירה שלשום של נשיא מועצת החכמים של ש"ס, הרב מאיה, באמת הסובלני והליברלי שברבנים, שבא ואומר, אסור גם למי שלא לומד להתגייס, ומי שמתגייס כמוהו כמחלל שבת. ואתמול הרב מחפוד, חבר מועצת החכמים, אומר שמי שהתגייס לומד לא לומד כמוהו ככופר. זאת אומרת שלא רק שאנחנו רואים הליכה לקראת גיוס, תמיכה בגיוס, רגע, אנחנו רואים אצל המפלגה היותר ליברלית ש"ס, אצל הרבנים שלהם, הליכה אחורה לטקסטים שלא שמענו. אני כבר לא מדבר על הרבנים החסידיים, ששם בכלל חבל לדבר, והרבנים הליטאים, שאין מה לדבר, שזה גם הרבנים של ש"ס מיישרים קו לחלוטין עם הגישה הליטאית, עם הגישה החסידית. ולכן אני אומר, במצב כזה, דרי וגולדקנו וגפני לא יכולים לעשות כלום. וכל המשחקים האלה של הגיוס, אני אומר לך, תזכרו, הבסיס הוא אחד, הם לא רוצים
מתגייס. בוא, יש שם את ההנהגה הרבנית, אומרת, אף אחד לא מתגייס. ועכשיו, תנסה לרבע את המעגל הזה, נראה לי מאוד מאוד בעייתי. יש רק דבר אחד שמפריע לי לדיון המהותי, כמו שאנחנו עושים אותו עכשיו, דיון מהותי, נורמלי, שפוי, שבמחוזות הטוויטר והמחוזות האלה, שבאמת משתמשים גם בנושא הזה לצרכים פוליטיים, הביטויים הופכים להיות קצת יותר רעילים. וזה, אני כאילו ממש קורא ומתחנן לציבור, עזבו את זה, עזבו. הכאב הוא מספיק גדול, הוויכוח הוא כל כך ענייני ומהותי. עזבו עכשיו את הפרזיטים. אתה דתי לאומי. רגע, שנייה. אתה מספר לי כבר שבועות, אתה יהודה שלזינגר, מספר לי שבועות. אני עדיין אומר את זה. איזה טקסטים אתה שומע בבתי הכנסת הדתי לאומיים. ולכן אני אומר את זה. לא אנשי בלפור, לא אנשי שמאל, לא יאיר גולן. אתה שומע טקסטים זוהמים. רגע, אתה עוצרת אותי. אני לא, כל, יש טקסטים שאני קורא אותם, לשמחתי זה רק באזור המתואב הזה של הטוויטר, שהם פרזיטים, תולעים, עלוקות, זה, להתגייס, תמותו, כל הדברים האלה. את זה, רק אני מתחנן את הדברים האלה, תעזבו, תשימו בצד. יש טקסטים מספיק קשים, מספיק כואבים, מספיק מהותיים של בתי הכנסת של הציונות הדתית, שבאים בדרישה, הם לא באים בהשמדה, הם לא באים ברעל, הם לא באים במכונה המתואבת הזאת שמתחילה להשמיץ. זה ש... אתה יודע מה התוצאה של הדברים האלה? התוצאה של הדברים האלה בסוף היא חרדי שעומד בסופר ואומרים לו, ומתחילים לצעוק עליו ולבייש אותו שם מול כולם. וזה לדעתי מיותר וצריך להיזהר מהדבר הזה. ובינתיים אתה רואה, מתחיל לראות סיסה בליכוד. ואני אומר לך, אני לא מאלה שחושב שמהליכוד תצמח הרעה לנתניהו, למרות שאתה יודע, תקשיב דבר מעניין, אתה יודע, יש ביקורת בקרב כמה מהליכודניקים על זה... נגד יריב לוין. יריב לוין היה יוזם של הנורווגי הגדול. מה זה הנורווגי הגדול? זה ששרים צריכים להתפטר, כמה שיותר שרים מתפטרים ומכניסים חברי כנסת. יש היום שרים ונורווגים בליכוד סדר גודל של 40 אנשים. תקשיבו טוב, 40 אנשים. בבחירות הבאות כל 40 האלה יהיו חייבים להתמודד ברשימה הארצית. סדר גודל, ערכה מפוקחת, בין 16-17 מהם יראו את הכנסת, כל השאר למעלה מ-20 ח"כים ושרים של הליכוד, בוודאות, בוודאות, כי צריכים לזכור, יש גם מחוזות ומשוריינים וכו' וכו'. למעלה מ-20 ח"כים ושרים בבחירות הבאות מרשימה מפוארת שאתם רואים עכשיו בכנסת, ילכו הביתה. וזה גורם לסיסה גדולה, והשיקולים מתחילים כבר להיות שיקולים אישיים, וחלק מהאנשים, אתה יודע, כמו אצל פוליטיקאי, קודם כל חושבים על עצמם. רק מה תאריך? התאריך של הבחירות? כן. מתי שהבחירות יהיו? מעל 20, זה לא משנה, גם אם יהיו ב-25, גם אם יהיו ב-26, זה לא משנה את העובדה, שמעל 20 ח"כים ושרים ברשימת הליכוד הקרובה, מיליון אחוז, לא 100%, מיליון אחוז הולכים הביתה. ועכשיו אתה רואה התרופפות, ואנחנו מדברים בעניין חוק הגיוס, זה גם עניינים אחרים, על יולי אדלשטיין, ועל ניר ברקת, ועל יואב קיש, ועל טלי גוטליב, ועל משה סעדה, ודן אילוז, ואלי דלל, ורביבו, וכולי וכולי וכולי, מתחילים בכל מיני נושאים, פתאום לקרוא תיגר, לא להתיישר, לדבר על זה של הממשלה אין הישגים, לדבר על זה שלא יסבירו חוק הגיוס. נתניהו מבין את זה. להערכתי, זו אחת הסיבות שהוא מגיע לערוץ 14 השבוע ומתאין, כי הוא מתחיל לראות התרופפות השורות, ומיד אחרי הרעיון, מגיש התוכנית... חברך, אינון מגל, עולה בפטריוטים, בוא תשמע בלי אנדרסטייטמנים, בלי עידון, בלי רמזים, דוח לפנים, ואיך ינון מגל היה אומר בזמנו, אני, ברעיון למקור ראשון, איך הוא אמר? אני צינור שדרכו נתניהו מעביר את המסרים. בוא נשמע את המסרים ונשמע את הצינור. לא הם יפילו את הקואליציה, כי החרדים מבינים מה הם רוצים. והציבור החרדי עם הגוש האמוני. מי שיפיל את הקואליציה, זה יולי אדלשטיין ויואב גלנט, וטלי גוטליב, ודלל, שאני לא יודע בדיוק מי זה, אבל יש כזה חבר כנסת, ורביבו, ויש שם עוד מישהו, אני כבר לא זוכר, החבורה הזאת של רקדני המאי יפית, שלוחצים את ניר ברקת, שהם מפעילים עליהם לחץ, מכונת התרעלה מפעילים עליהם לחץ, תשימו לב איפה הם מפגינים, כי איש גם כן מתנדנד שם, הם מפעילים עליהם לחץ כל היום, הם יפילו את הגוש האמוני החבורה הזאת, הם יפילו את הגוש האמוני וזה יהיה הסוף הפוליטי שלהם. אתה מבין? זה איום, פר אקסלנס, על השולחן, חבר'ה, תיזהרו, אבל אני אומר, למרות האיומים של ינון מגל, אתה יודע, בסוף פוליטיקאי רוצה חיים פוליטיים. מתי נפלה ממשלת השינוי? אתה יודע מתי היא נפלה? כשסילמן החליטה לעבור צד. שיקלי וסילמן הפילו את ממשלת השינוי. שני ח"כים עברו מצד לצד, קיבלו תפקיד, קיבלו היום שרים בממשלה, ככה זה נגמר.
אני אומר לך שיש לא מעט חכים, גם שרים, אבל בעיקר חכים בליכוד, שמחשבים את דרכם, מבינים שהם גמרו את הקריירה הפוליטית, מה שלא יהיה, כמו שהסברתי לך, מה שלא יהיה, ועכשיו העסק מתגלגל, אני לא יודע כמה מהם. בעולם מתוקן, כן. בעולם מתוקן, ינון מגל, שאני הרבה פעמים מוצא את עצמי לא מסכים עם דעותיו, הרבה פעמים מסכים איתך עם העניינים האלה של אירוע נתניהו, והרבה פעמים אתה מכיר את הביקורת המאוד מאוד מאוד קשה שיש לי לנתניהו לחלק מהמקרים, ועדיין אני אומר לך שלינון מגל מגיע אחד הפרסים הכי חשובים שיש היום במדינת ישראל, אני לא אגיד לך אם פרס ישראל או פרס פוליצר או פרס סוקולוב, אחד מהפרסים הכי חשובים זה הבן אדם שהצליח להביא קול שהיה פה מושתק במשך 60 שנה לפחות, היה מושתק, מושמץ, מדוכא, באמת זה הציבור הזה אופקים מנתיבות מסדרות, שתמיד הסתכל באולפנים ואמר, מה אני קשור לדבר הזה? טוב, בוא נעשה סיפוזונים על ינון מגל, עם כל הכבוד. לינון, שהוא כאן, שאני לרוב לא מסכים איתו, מגיע פרס על העבודה המדהימה שלו בלהביא קול, שאף אחד, ואפילו אתה, ברק סרי, אפילו אתה, כמישהו שגר באשדוד, וימני ומזרחי, מעולם לא יעזת להביא אותו בדרך הזאת. אז אני אומר לך עוד פעם, הוא לא ימני, לא מזרחי, הוא אשכנזי, אליטיס, שגר שינון, עם כל אי הסכמה, בוא נגמור את הסיפור של אינון, כי אין לי כוונה לפתוח סיפור. חושב עליי שהוא מייפית וכל מיני דברים כאלה, ואני אומר לך עדיין, יש קול מושתק, שאפילו אתה כשבאת משם לפה, שינית את דעותיך כדי להיות מקובל. אשדוד זה 40 דקות. כן, אשדוד, מהפריפריה, הדברים האלה, הייתי בטוח שאתה תביא את הקול הזה, והוא הביא קול שאף אחד לא עזר. מילה על אינון ונגמור את העסק, אם באמת אין לי כוונה לעשות זה, אני אמרתי לו את זה. אתה התחלת, אתה אמרתי לו את זה. לא, בסדר, בוא נחתום את הפרק הזה, מספיק שואב אנרגיה כשהוא כאן. אמרתי לו את זה בשידור. גם לא להיות פה וגם מדברים עליך. אמרתי לו את זה בשידור. אבל אתה ילד את זה. אמרתי לו את זה בשידור, ולכן אני יכול להגיד את זה כאן גם בשידור. אני חושב שינון מגל לא מאמין ב-80-85% מהדברים שהוא אומר. הוא אומר את זה לצורך שימור הפלטפורמות, לשימור לפרנסה, הוא אומר את זה כדי לשמור על הפוזיציה שלו. עזוב, לא מאמין, אבל עזוב, יאללה, בוא נתקדם. בוא נתקדם. רצית להביא עוד איזה משהו, תפתיע אותי עם איזה אינסרט על נתניהו? לא, אתה יודע מה, בוא תשמע, אני ראיתי אתמול את יאיר לפיד. אוקיי. אני מעולם לא הצבעתי ליאיר לפיד, אני גם לא אצביע עבורו, אני גם אין לי שום, עזוב, גם אין לי שום קשר, מה הצבעת? אין לי שום קשר איתו. הציבור סקרן. רגע, עזוב, תן לי להשמע. שס לא שמת, נכון? יאיר לפיד נשא ביום שני בנאום 40 חתימות את אחד הנאומים הכי חזקים ever, שלא בטוח, מול נתניהו, בדם ליבו. אמרתי לו, גם ניכר שהוא היה עצבני, אני חושב שהוא היה עצבני אמיתי, בוא נשמע קטע קטן מהנאום, לנתניהו בכנסת בנאום 40 חתימות. כל הניסיונות להעביר את האשמה, כל הניסיונות להפיל את האחריות על מי שכפוף לך, כל ההשמצות על צבא הגנה לישראל, על השבק, כל זה לא יעזור. חברת הכנסת דיסטל אטבריאן בקריאה ראשונה. לא יהיה ספרייה, לא תהיה ספרייה, לא יהיה גשר, לא יהיה שדה תעופה. חבר הכנסת וטורי, חדל. הדבר היחיד שיישא את שמך זה השבעה באוקטובר. אך לא הבאת את האינסרט השני, שיצא לו אתה משקר כמו שאתה נושם. בן וינון, בקיצור. בוקר טוב, בוקר טוב, כן, בוקר טוב. כן, ברק סרי, מה שלומך? בסדר, אני, בסדר. אני, תשמע, אתה יודע, אל מול באמת האופטימיות של שרה אורית סטרוק, שאנחנו הנה אוטוטו משיגים ומתקדמים, אז היום בבוקר מתראיין כאן ב-103, שר החקלאות, חבר הקבינט, השר אבי דיכטר, כן, שעבר ראש השבק, ואומר, באמת, בצורה הכי ברורה, מיטוט שלטון החמאס הוא יעד שעדיין רחוק מהשגה. אתה זוכר את הקפסע בחודש אפריל? באמת, כל בן אדם ישר ושרואה נכוחה את הדברים, מבין שאנחנו עדיין רחוקים מאוד מאוד מהיעדים שהגדיר נתניהו, הגדיר הממשלה בתחילת המלחמה. עכשיו תראה, אנחנו מדברים אומנם על הדרום, יהודה ושומרון, אבל עיקר תשומת הלב בימים האלה, הם בצפון, מה שקורה, כן מלחמה, לא מלחמה, רוחות מלחמה באמת מנשבות באופן רציני ביותר. ויואב גלנט, שר הביטחון, נוסע לוושינגטון, א', כי וושינגטון כנראה ממש לא רוצה לדבר עם נתניהו, בטח לאחר הסרטון שהוא הוציא
לטענתה מטעמים פוליטיים, וממש תוקפת ממשל ביידן על עיכוב במשלוחי נשק. הממשל, בממשל האמריקאי רותחים, רותחים על נתניהו. יואב גלנט נוסע, הוא עורך יותר מקובל שם, יותר איך אומרים, הרבה יותר קשובים אליו, והוא כנראה יפתור את עניין עיכוב משלוחי הנשק שהוא קריטי לישראל דקה לפני המלחמה, שאני מקווה מאוד שלא לא, לא תפרוט בצפון. בוא תשמע מה שר הביטחון יואב גלנט אומר בסיום הביקור המאוד מאוד מאוד חשוב שלו בוושינגטון, אפרופו השיח עם האמריקאי שהוא קריטי לנו בתקופה הזו. אני נכנס כעת לפגישה עם היועץ לביטחון לאומי ג'ק סליבן בבית הלבן, על מנת לדון, כפי שידידים דנים, בסדרה ארוכה של דברים. לבנון, עזה, איראן, הנושאים הקשורים אליהם, וגם נושא ההספקה האמריקאית לישראל. קיימתי כאן במהלך השבוע האחרון סדרה ארוכה של פגישות עם מזכיר ההגנה אוסטין, עם מזכיר המדינה בלינקן ועם רבים אחרים. הפגישות האלה חשובות מאוד ומרוכזות מאוד, וכעת אנחנו נמצאים בסיכומים של הדברים. יש לנו מטרות משותפות, יש לנו יעדים משותפים, ולפעמים אנחנו גם חלוקים על הדרכים באשר להשיג אותם. את המחלוקות אנחנו פותרים בחדרים סגורים. כן, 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 בצורה אוקיי. משותפת. את המחלוקות אנחנו פותרים בחדרים סגורים, ולא כמו נתניהו שהחליט בתקופה שאנחנו רק היום, רק היום פורסם נדמה לי בניו יורק טיימס, שארצות הברית שלחה לישראל מאז פרוץ המלחמה בשביעי באוקטובר משלוחי נשק ב$6.5 מיליארד, $6.5 מיליארד, שזה מתווסף ל$15 מיליארד סיוע שהיא נתנה. עוזרת לנו באמת באיומים על הסביבה, בהגנה במוסדות בינלאומיים, בהכל, אתה יודע, קצרה יריעה. ונתניהו כמו נתניהו, לפני שבוע, טעמי, כנראה מטעמים פוליטיים, החליט לפרסם סרטון באנגלית, נגד ממשל ביידן, שמעכב משלוחים, שעושה ככה, שעושה אחרת. איך אומרים, תגיד לי, מה האמריקאים בכלל חייבים לנו? גם מבטים לנו נשק, גם סיוע כלכלי, גם סיוע מדיני, גם זה, ובסוף ראש הממשלה בכפיות טובה שאין גדולה ממנה, בא וכמעט יורק להם בפרצוף. אז טוב שיש את יואב גלנט שנסע, הסדיר את העניינים, ואיך אומרים גורמים בכירים בממשל האמריקאי, אנחנו ממשיך לתת סיוע לישראל למרות נתניהו, וזה, אתה יודע, זה רק מוביל אותי למסקנה. לא מר ביטחון, לא מר כלכלה, לא מר מדיני, לא מר ארצות הברית, לא מר כלום, מר מלשון אני מריר. אני לא מבין גדול בתחום, אני רק רואה פה שתי דעות, בסדר גמור. דעה אחת של גלנט וגנץ, שאומרים צריך לנהל את זה בתוך החדרים, ואני רואה פה דעה שנייה של נתניהו ודרמר, שאומרים ניסינו בתוך החדרים, זה לא עובד. אני אגיד לך את האמת, אם במלוא הצניעות שלדעתי צריך פה, וגם אתה קצת צריך, אמנם אתה אמריקו לא גדול לברק סרי, אבל אני לא יודע, יש כאן את המעצמה הכי חזקה בעולם שמגנה לנו, נכון. שתומכת ומגבה, ויש לה אינטרסים ישראלים, ויש כאן מדינה קטנה מוקפת אויבים, בסדר, ברק, נו, אחת אתה רוצה רגע להשלים. אין כאן זרה שווה. אני מבין מה אתה אומר, אני אומר לך אפילו יותר מזה, אני לא יודע מי צודק, אני לא יודע אם ביבי רע, אני תמיד, איכשהו אתה תמיד לוקח את העמדה של ביבי רע, גלן טוב, זה רע, הוא טוב, אני לא יודע, אני אומר, יש פה שתי עמדות, שתי העמדות האלה נראות לי מאוד מאוד הגיוניות, גלן גנץ אומרים, צריך לנהל את זה בתוך החדרים, נתניהו דרמר אומרים, ניסינו בתוך החדרים, זה לא עובד. לאמריקה יש אינטרסים ישראלים, צריך להרים את זה למעלה. וואלה, אני לא יודע, אצלך יש אינסטינקט שאומר, תמיד הביא בירה. אני לא יודע, אני אתן להם לנהל את הדבר הזה. בסדר, זכותך המנהל, אני לא אומר בירה, אני אומר המצב רע, ויש כאן ראש, אני אומר המצב רע, ויש כאן 17 שנים ראש ממשלה. אבל אני לא מתווכח איתך על הדבר הזה, כי זה פשוט נורא לא מעניין, וזה די חוזר על עצמו. אני רק אומר, איכשהו תמיד, דיון מהותי, שאנחנו עכשיו אמורים לעלות, איזשהו אמריקולוג שיסביר, ככה, וזה, מה האינטרס, אז אנחנו עוד פעם הולכים, ביבי. אני אומר, יש פה שתי דעות, לא יודע מה להחליט.
סבבה, אתה רוצה להגיד שבבירה, תגיד בבירה. לא, אני משמיע לך, שר הביטחון. אחלה. נתניהו אומר שניסינו. אחלה, אבל נתניהו... לא יאיר גולן, ולא אהוד ברק. הבנתי. שר הביטחון בממשלתו, אומר לאחר ביקור בוושינגטון, אבל אתה יודע מה מדהים? שאם גלנט עכשיו היה ראש ממשלה, ונתניהו היה שר ביטחון, והיה הפוך, היית אומר שהפעם שגם גלנט צודק. כי העניין הוא לא המהות, העניין הוא לא באמת איך מנהלים את הדבר הזה. העניין שאתה אומר את זה הוא בגלל שזה ביבי. וזה בדיוק מה שאני אומר. הדעה היא לא משנה, משנה מי שאומר. יכול להיות שאני לא יודע, אני לא מבין בזה. אולי נתניהו צודק, אולי במשך שבועות ניסו לנהל את זה ככה, ולאמריקה יש אינטרסים ישראלים ודעת קהל, וצריך להשתמש בדעת הקהל שם. אני לא יודע. יש לאמריקה שנותנת לנו מעל 20 מיליארד דולר בנשק ובסיוע. אז אמרתי לך, אתה אמריקולוג נורא גדול, אתה כל חודשיים בארצות הברית, עושה שיחות עם זה ומבין גדול באלקטורים ושאר חרטוטים. אני לא. בסדר? אני רק אומר שאני מבקש לא לשפוט את הדבר הזה לפי ביבי רייל, אלא לפי הנושא המהותי, וזה כל מה שאתה חוזר ואומר על עצמך. אתה יודע מה הדבר המדהים בדבר הזה? שנייה. אתה יודע מה הדבר הכי מדהים? איך גלנט הפך להיות כאילו הדנידין של הטבח, כאילו אין לו אחריות על סיפור הזה ששר ביטחון משביעים באוקטובר, אין לו אחריות על הטבח. מישהו אמר שאין לו אחריות? כן, לא יודע, כאילו מתחשב עליו כאיזשהו נביא גדול, כאיזשהו היונה הצחורה, זה שבא להציל אותנו, כאילו אין לו אין לו אחריות לדבר הזה. אף אחד לא מבקש ממנו לקחת את הדברים ולך עכשיו, הוא השם, הוא הראש, שר ביטחון בתקופה שלו. עכשיו, יש נסיבות מקלות, אני אפילו לא נכנס לוויכוח הזה, אבל עצם זה שלא דורשים את הדבר ממנו, זה אירוע מדהים בעיניי. עכשיו, אני לא יודע אם הוא השם או לא. אני עוד לא נכנסתי לדבר הזה, לא יודע, אולי גלנט באמת לא השם, אולי בשנה האחרונה הוא בכלל לא היה בלופ, אולי הוא באמת לא השם, למרות שאתה יודע, קצין בכיר שהיה זה, ו-17 שנה, 20 שנה בנו שם את המנהרות, ואני לא יודע, אבל אני אומר, הדימוי, בגלל זה אני אומר, מה שחשוב זה לא באמת מה אומרים, זה משנה מי אומרים, כי אתה מגבש את דעתך על פי זה שנתניהו רע והשאר טוב. תגיד לי, בוא, אתה מרגע, לא, אתה מדבר, באמת, דיברת, חפרת, אני חפרתי אחד הטרס. אתה מתעלם מדבר פשוט, לא איש מחאת בלפור, לא יאיר גולן יושב ראש מפלגת העבודה, לא יאיר לפיד יושב ראש עתיד, רגע, תן להשלים, אומר לך שר ביטחון, ואומר לך ראש ממשלה שצריך לנהל את זה מעל החדר. יפה. אז אומר שר ביטחון ואומר ראש ממשלה שצריך את הוויכוח ברק, תעשה צדק עם עצמך, תגיד עם יד על הלב. זה לא משנה מה אומרים, זה משנה לי מי אומר. אם נתניהו היה אומר שצריך לנהל את זה בחדרים הסגורים, וגלנט היה אומר שצריך לנהל את זה בחדרים פתוחים, היית אומר גלנט צודק. לא, כי אני חושב שצריך לנהל את זה, לא. לא, כי אתה לא מבין גדול באמריקה כמוני, כי אתה חושב מה שביבי אומר, אני אגיד ההפך. יש מצב, אתה יודע, יהודה, אתה יכול לדבר סחור, ולדבר ולעייף את כולנו בהרבה הרבה קשקושים, אני אומר לך עוד פעם, יש שורה תחתונה, ישראל אחרי 9 חודשים מתבחבשת ברצועת עזה לקראת סיום המבצע ברפיח, שכולם דיברו עליו כמי שבאמת יביא לשינוי הדרמטי, החטופים עדיין שם, חמאס לא ממוטט, לא אני אומר את זה, אומר את זה חבר הקבינט הביטחוני אבי דיכטר היום בבוקר, בצפון אנחנו באפס הרתעה, אפס הרתעה מול חיזבאללה. מה הקשר בין אמריקה? אבל אתה דיברת על ארצות הברית, איך מנהלים ויכוח? תן לי לתת לך תמונת מצב. הכל בסדר, אני מכיר את התמונה. בצפון אנחנו באפס הרתעה. רפו, אין הרתעה, צפון, דרום. אבל דיברנו על ארצות הברית. אבל דיברת על ארצות הברית, אני רק שואל אותך שאלה. אז אני אגיע לארצות הברית. אז אני אגיע לארצות הברית. בצפון אנחנו במצב של אפס הרתעה. סיפרו לנו שרק אם הם יעיזו, אנחנו נחזיר אותם לפה, ונחזיר אותם לאבן, נחזיר אותם לחמה, כלום. למעלה מ-70,000 ישראלים עקורים בארצם, חקלאות גוססת, חבל ארץ. יוקר המחיה מחורבן נורא, אני רוצה להוסיף לך. ועכשיו יוקר המחיה, נורא והיום. יפה, ואני מגיע לארצות הברית. לפשיעה ערבית דרך אגב. ואני מגיע לארצות הברית. מצב היחסים שלנו עם ארצות הברית בכי רע. נתניהו לא מוזמן לשם, לא דרך בבית הלבן מאז הבחירות, הם לא רוצים לשמוע ממנו. הנשיא האמריקאי אוהב את ישראל ומתאב את נתניהו, ומזמינים שם את שר הביטחון כדי לתת לו את ההישג הזה שהוא פתר את משבר החימוש ומשבר המשבר של עיכוב החימוש בשבועות האחרונים. רק שזה לא יהיה נתניהו. אני אומר לך עוד פעם, גם בנושא שהוא כל כך מתגאה בו, נתניהו, מר ארצות הברית, מר מדיניות, מר מדיני. אתה יודע מה נכון לעשות? כלום ושום דבר לא דורך בארצות הברית. אתה פרופסור לאמריקה? אני לא פרופסור. אתה יודע מה נכון לעשות? האם לנהל את זה בחדרי חדרים או בפומבי? אני שואל מה נכון, אני שואל אותך, אני לא מבין, מה נכון? אתה מתווכח עם המציאות. אני נתתי לך עכשיו תמונת מצב של ישראל. מה נכון לעשות בסוגיית החימושים? נתת המצב בצפון מחורבן, אני מסכים איתך.
מצא את תמונת המצב של ישראל. המצב בדרום מחורבן וגם יוקר המחיה נורא והיום. עכשיו אני שואל אותך לגבי ארצות הברית. גם המצב עם ארצות הברית. אתה יודע, עשית פעם תואר ביחסים בינלאומיים, בילית באמריקה, עשית שיחה עם סנאטורים. אני שואל אותך, אתה יודע מה נכון לעשות, האם בחדרי חדרים או בפומבי, אתה יודע מה נכון? יהודה, עוד פעם. או שאתה קובע את דעתך. יהודה, אין כאן שתי מדינות שוות שנמצאות בסכסוך. יש כאן מעצמה ענקית מול מדינה קטנה שזקוקה קיומית למדינה הזאת, ובסוף לא יכול להיות מצב של ראש המדינה הקטנה לא מוזמן לבית הלבן, כועסים עליו עד השמיים באותה מעצמה גדולה, מכנים אותו במילים הכי קשות, טוענים שישראל תקבל סיוע למרות ראש הממשלה שלה, ואתה בא וטוען, אני לא יודע מי צודק. אתה יודע מה? אנחנו לא צודקים, אבל בסוף אנחנו לא יודע אותם, מי צודק. הם לא צריכים אתה, אותנו. אני לא יודע האם זה נכון לנהל את זה בחדרי חדרים. אותם, אנחנו מדינה קטנה. או בפומבי. הכל בסדר, אבל אולי הדרך להזדקק להם זה להשתמש בדעת הקהל שלהם. אולי זו הדרך. אני אומר לך אתה אומר שלא. לא, חד משמעית לא. יפה, אז אתה מומחה גדול. אנחנו היינו צריכים מלא סנאטורים עושים לך שיחות רקע, ואתה יודע. אז אנחנו מהרגע הראשון של המלחמה, מכיוון שאנחנו מדינה קטנה, מוקפת אויבים, זקוקה למעצמה הגדולה בכל התחומים, היינו צריכים ללכת איתם כמעט יד ביד, לא באופן לעומתי, והגענו לשוקת שבורה בין היתר. בואו נסכם, אני ממש רוצה להגיע לנושא מהותי, ביבי רע גלנט מצוין, הבנתי את הקונספט, הלאה. בגלל שבמדינות מסביב רואים שהחברה הגדולה של ישראל כועסת עליה, וזה גם פוגע בכושר הרתעה. תום ניסני, בחורצ'יק מהטוויטר שאני קורא את הדברים שלו, ליווה אתמול דיון שברגע הראשון לא האמנתי בחלומי המופרע שדיון כזה התקיים אתמול בבית המשפט הישראלי. האגודה לזכויות האזרח עתרה לבדוק מה קורה עם התפריט של מחבלי הנוח'בה. האנשים האלה ששרפו תינוקות, שעזקו הורים לילדיהם, שעשו פה את המעשים הכי נוראים נאצים, אז יש ישראלים שאשכרה עתרו כדי לבדוק האם הם מקבלים נקניקיות, שזה בשר מעובד, והחליפו את זה לפלפלים וטרינה, האם זה בסדר והאם זה עומד בעניין הקלורי. עכשיו, אתה יודע מה? מלא, הזויים, טורללים, זכותם להגן על מחבלי הנוח'בה, שיהיה להם לבריאות, הכל בסדר. הדבר המדהים הוא שזה הגיע לבית משפט, ובבית משפט מתנהל אשכרה דיון עם הדבר הזה. שעוריה. אשכרה מתנהל דיון. אני רוצה להכיר, אני לא אומר את זה לך, אני אומר את זה למאזינים. ככה הוא כותב, תום ניסני, עורך דין רוני פאלי, אני מקווה שאני אומר את השם. יש להוציא צו על תנאי, עובדות בשטח. יש אסירים, אסירים, נוח'בות, שבריאותם נפגעת והם יורדים במשקל, אוי ואבוי. טבלאות המזון הן על הנייר בלבד, התפריט שהם מקבלים הוא לא מספיק. ואז עונה לו השופטת, אני בשלב הזה אומר לו, אדוני, אתה יודע מה הם עשו? קח ביתה לראש וטוס החוצה. אבל השופטת, ברק ארז, רגע, האם מדובר, היא שואלת אותו, האם מדובר במספר הקלוריות הנכון? אשכרת שופטת בישראל, עורך דין רוני פאלי, לא מצאנו סמכות חוקית להפחית במזון של העצורים. הם אמורים לקבל את אותה המנה של הסוהרים. הפחתת המזון חייבת להיות באישור רופא, ואז השופט סולברג. השאלה היא, האם האסירים מקבלים מזון כדי לסבוע? אתה תופס את הראש, ואתה אומר לעצמך, מה נסגר עם המדינה האזויה, החולה והמטורללת הזאת, שיושבים שופטי בית משפט עליון, עליון, ועושים דיון, האם מקבלים מספיק קלוריות, ארכי מחבלים, לא עושים דיון עכשיו, האם צריך להעיף אותם, להוציא אותם להורג בכיסא חשמלי, בתליה. אשכרה, אנשים ששרפו תינוקות, קשרו 30 נשים לעצים, ואנסו אותם במשך שעות ארוכות, ויושבים שופטים בבית משפט עליון, ופשוט מנהלים דיון, האם הם מקבלים רק נקניקיות, או רק פלפלים. זה פשוט מכה של מדינה חולה, שזה אומר לך, אתה מסתכל על הדבר הזה ואתה אומר, מדינת ישראל היא פשוט נס מדהים שהיא עדיין חיה. מסכים, אבל אתה יודע מה הם יגידו לך, ואני עוד פעם לא מסכים למילה לטיעון הזה, שזה בסוף העובדה שבית משפט הוא עצמאי ושומר על זכויות, זה הכוח שלנו מול העולם, גם מול נבלות כאלה, גם מול נאו-נאצים כאלה, גם מול הנקלים שבאנשים, ובסוף זה מה ששומר ונותן לנו איזה חומת מגן מול כל מיני עתירות מהג ודרומה וצפונה. מדינה חולה, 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 אם אני שופט
שופט בית משפט עליון, אני אומר להם, חבר'ה, תגיד, אתם השתגעתם? ועולה לראש ועופו החוצה. השתגעתם? תבוא אליי עם עתירה, למה עדיין 9 חודשים אחרי, או כמה חודשים אחרי שהם נתפסו, הם עדיין אוכלים נקניק, למה הם עדיין נושמים את האוויר שלנו? אגב, יש לי חבר עלוב במילואים, שביקר שם בשדה תימן, וראה שם את חלק מהעניין, לבדוק את התנאים, וכל וכל. אחד הדברים שלא הבינו שם, אנשים שם, אתה יודע, דיברו שם במהלך הביקור, אמרו, מאות מחבלים, מאות רבות של מחבלי נוחבה, שכמו שאמרת, מדהים. חלק מהם עשו את הזוועות הכי גדולות שאפשר לעלות על הדעת, לא הבינו למה כל כך הרבה מחבלים הגיעו לארץ, לא הבינו למה החברה האלה, לא, הנקלים האלה, לא מצאו את מותם ביישובי הדרום, בתוככי עזה. היה בהתחלה אמירה שאנחנו צריכים אותם למודיעין. כן, בסדר. אחלה, אז זה הוצא את המודיעין, 3 חודשים. אתה זוכר את הסרטון של הבחור, יש סרטון של מחבל אחד, שמספר, הוא נכנס לבית בעזה, שמישהי ברחה אליו מהמסיבה, והיה לה מכנסונים קצרים, ואז הוא מתאר, בשעה 10:20 בבוקר, אני לא אקרא את זה. תחסוך את זה. ואז הוא מתאר, את מה שהוא עשה, ואז שהבן שלו עשה, ואז חבר של הבן שלו עשה. והוא עדיין יושב כנראה במתקן בישראל, באמת, אחרי הזוועות הכי גדולות, ואז יושבים שופטים, סולברג, כל הקשקושים האלה, שמרנים, לא שמרנים, יושבים סולברג, ודווקא בבית המשפט העליון, ומתחילים לדון, האם האנשים המנובלים האלה עוד מקבלים נקניקיות, או שרק פלפלים, והאם מורידים להם בקלוריות, והאם הם המחבלים האלה רזו, זאת מדינה פסיכית, זאת מדינה חולה. אחר כך יגידו, למה צריך רפורמה, או לא צריך רפורמה, או להצטבות, או להגביל את הכוח של לך, או לא. מדי, אני לא הולך רחוק. אני אומר לך, את כל המשפט הזה לקחת, ולעשות איזה שיר מההתחלה, להפוך הכל, על מה דנים ועל מה לא דנים. מה זה הדבר הזה? אני מסכים איתך שהיחס אל הנקלים שבאנשים צריך להיות אחר לחלוטין. אתה יודע, אני גם, כמו שאתה מדבר, אתה רואה אותם לפעמים בסרטונים שמשגר השבק, ושבהם מספרים על הזוועות, אתה רואה אנשים יושבים, אתה יודע, מקולחים, מגולחים, אתה רואה שהם אכלו יפה, באמת נראים שמורים במצב טוב, אתה יודע, זה מזכיר לי את אותם 5 נדמה לי צ'צ'נים שירו באיזה תיאטרון במוסקווה, איך הם נראו אחרי שתפסו אותם, ואיך הם נראו בהמשך. אכלו את האוזן של עצמם. אבל מה זה משנה, אתמול, אבל אתמול... אז יגידו לך, באמת, אני לא מקבל את זה, יגידו לך, אנחנו מדינת חוק, זה הכוח שלנו מול העולם, זה הכוח שלנו מול כל התביעות בהג, הנה, זה הראיה שגם לנקלים שבאסירים אנחנו שומרים על זכויות, אני, כמו שאמרת, לא מקבל, אני גם טועה, כמו אותם אנשים שביקרו את אותם נבלות. מול עופר כסיף עומד בכנסת ומתחיל לסבר בפרלמנט הישראלי בקודש הקודשים, מליאת הכנסת, באמת, אני עדיין, אני עובד בכנסת, מגיע לשם פעמים 3 בשבוע, כשאני נכנס למליאה, מבחינתי, באמת, אני אומר לך, יש לי עוד איזשהו רספקט כזה, זה מליאת הכנסת, זה פרלמנט הישראלי, זה כאילו אחד הדברים הכי חשובים שיש. אתה רואה, עומדים שם באמת עופר כסיף, כל מיני חכים, עם אויבי, פשוט מצדיקים, פשוט מגנים על האויבים הכי גרועים של... טוב. בן וינון, בקיצור, בחסות גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, המעניקה עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב. גו, כוכבית 8811, כפוף לתנאי החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, הפודקאסטים של 103 FM.